אף אחד לא הופתע. המשטרה נערכה בכוחות גדולים לקראת הדרוזים שמתנגדים להקמת הטורבינות לייצור חשמל על אדמותיהם. זה היום השני למהומות בגולן שזלגו לגליל. בשעות הבוקר המוקדמות התפתחו עימותים קשים. המשטרה הפעילה אמצעים לפיזור הפגנות, ובהם רחפן שהטיל גז מדמיע מהאוויר. רקיע, תראה איך הנפילה, מרום אחד, בהתאם להגעה אליך, שימוש בספוג. מצוין, אתה מושך מערבה כמה שיותר. אפשר לראות את האמצעים שבהם משתמשים המפגינים. יש כאן רימון עשן צהלי, שברור שהוא מוחזק שלא כחוק, ושרידים של בקבוק תבערה, זה הפיל שלו, כל אלה הושלכו לעבר השוטרים בניסיון להילחם כאן על הקרקעות. אנחנו לא נסבול אלימות מהסוג הזה. אנחנו נגיב ביד קשה לאלימות הזאת. אנחנו רוצים שההנהגה הדרוזית תגיע לפה מכלל הגליל. אף אחד לא רוצה פצועים שיהיה לנו פה. אפשר לראות במרחק של כ-500 מטרים מאחורינו, ממש בצמוד לגבול עם סוריה, העבודות נמשכות כסדרן. יש כאן מסביב 1,500 שוטרים שמאבטחים את העבודות. אפשר לראות את ההיערכות הגדולה גם כאן וגם בהרבה מאוד צירים שמובילים אל האזור הזה. המפגינים הדרוזים נמצאים במרחק של עוד כ-500 מטרים מהנקודה שבה אנחנו עומדים, והם נהדפים כל הזמן על ידי הכוחות. בבית החולים זיו פונו יותר מ10 פצועים, חלקם שוטרים. בין המפגינים פצועי ירי, בהם שניים קשה. פתחנו חדר טראומה, פצועים קיבלו טיפול להצלת חיים, שני פצועים נמצאים במצב קשה, אפילו הייתי אומר קשה מאוד. בשלב מסוים התגודדו אלפים מחוץ לתחנת המשטרה במסעדה, ניסו להציט אותה וגרמו נזק כבד לניידות. לפי המשטרה נעשה שימוש באש חיה מצד המפגינים. השוטרים פיזרו אותם באמצעים לפיזור הפגנות. סלם, סלם, תשם מפגינים מה עשו כאן. זאת המדינה הדמוקרטית שלכם. עורך דין שנפגע. בבית שלו. במקביל החלו דרוזים מהגליל והכרמל לחסום גם היום כבישים מרכזיים בגליל. אמש נתקעו נהגים שעות ארוכות כשהמשטרה עומדת מנגד ללא שום ניסיון להרחיק את המפגינים. אתה רואה את החסימות אתמול גם, ואף אחד לא התערב, אז אתם נותנים להם יד חופשית? כרגע אנחנו עסוקים במרכז הכובד שלנו, זה פה ברמת הגולן, לכל מקום, לכל חסימה, יש כוח שמוקצה. לא להפריע לעבודה שלנו, נקודה. אני אמרתי, תלכו לשם, אל תדברו יותר מדי. אנחנו לא מדברים. לך אחורה עם האנשים שלך. אני הולך אחורה, גם אתם תלכו אחורה. אנחנו תבינו אותנו, אנחנו יש לנו ציווי. אדמה זה כמו נשמה. נראה שחברת אנרג'יקס לקחה צבא פרטי בצורת משטרת ישראל והחליטה להיכנס בדרוזים, כאילו המדינה ממש בכוח רוצה לחרב את היחסים עם אחת העדות הכי משכילות ושומרות חוק בארץ. המלחמה של כולם, כולם עם הדרוזים, כולנו אחד נגד היזמים שרוצים לעשות כסף על כולם. בצד הסורי של גדר הגבול התגודדו מפגינים שבאו להביע הזדהות. اصابه العشرات من ابناء اهلنا في الجولان السوري المحتل في منطقه الحفاير شرقيه مسعد جراء اعتداء قوات الاحتلال واعتقال اخرين. הטורבינות הן מיזם לאומי שקורע את החברה הדרוזית בגולן. בעלי הקרקעות שעליהן נבנה המיזם מקבלים תשלום גבוה. בשנים האחרונות התחילו להתעורר קריאות התנגדות לפרויקט מצד גורמים לאומניים, פרו-סורים, בעלי אג'נדה אנטי-ישראלית. אותם קריאות קוראות להתנגד להקמת הפרויקט שמוקם לשיטתם על קרקע סורית פרושה. ההחלטה להקים את חוות הטורבינות עברה בממשלה וקיבלה את אישור בית המשפט. אני נותן גיבוי מלא למשטרת ישראל ולכוחות הביטחון בפעולתם להשליט את החוק והסדר. אנחנו לא נקבל שום קריאת תיגר נגד המשטרה ונגד כוחות הביטחון. בשעות אחר הצהריים נפגשו ראש הממשלה והשייח מואפק טריף, מנהיגה הרוחני של העדה הדרוזית, ושם הוחלט על השעיה של העבודות. זה הוביל לעצירת ההפגנות.